זהו, שירן, עכשיו... עכשיו אנחנו מצלמים את השף סטפן שמה תעשה עכשיו? ואת השף אהרוני, או צחי בוקשסטר. בוא נראה מה שירן, עושים. נדבק? לא. זהו, תקשיב מה תעשה עכשיו. קח, תשים 4 כוסות של מים, מלא לתוך זה. טוב, עכשיו אנחנו שמים 4 כוסות מים. לכל אחד יש כוס מים בבית. שלא תגידו שאין לכם. וואו. אתה שומע את הרעש הזה? אם אתה שומע את הרעש הזה, אם נראה לי האורז שזה יהיה נשרף. 1-1. הוא לא נשרף. נראה לי הוא שרוף אחד. 2, מכיר כמו בתוכניות? כתף, עז, יש לכל אחד בבית. אין לכם כתף עז בבית? אין לכם כתף. בוא נראה מה אתם מבשלים פה. שערות של... מה זה הדבר הזה? זה הביצה. זה ביצה? כן. סלח לי, אבל זה נראה כמו מטבוחה כזה. לא יודע. אבל נדבר איתי בסוף. תערבב את זה טוב. ככה צריך לעבוד, עם מטבח ככה מסודר, עם שיש כזה. כפית פלפל שחור, כפית מרק עוף, כפית מלח. צא לדרך. כף או כפית? כפית. לצוות שלנו יש עוד 10 דקות למילוי המשימה. היינו הם יעמדו בזמן. זה החזה עוף שלנו. סגי, איזה אנחנו נעשה יופי. מזה מטעמים. סגי, איך זה בצרפתי בעבודה? לפרשית וזה! לדלה מרסי! עכשיו בוא נראה אם אתה יודע. איפה עושה קודם? בביצה ואז בפירורים או בפירורים ואז בביצה? ביצה פירורים. למה ככה? ביצה פירורים. כמו שאלה התשובה נכון, 3 נקודות. מה זה, אני רואה את אמא איך היא עושה. אלה שניצלים, לא צריך לדפוק אותם. הם כבר דפוקים. מה זה, חול? כן. זה חול ים אבל לא סתם חול. חבל על הזמן. זה שניצל. אבל למה בלי כפפות? לא צריך כפות. האמת מקודם גירדתי בתחת. הכי טעים לגרד בתחת הזה. אבל שירן, יש כאלה שהם עדיין קפואים. לא מבטיחה. בוא נראה מה סטפן עושה. מרק קוף. מה אתה עושה עם מרק קוף? תדליק את הגז. רגע. וואו, הגזמת! אמרת בסדר, כפית. בסדר. לא נורא, בסדר. אמה נצח לא מפחד. בוא נראה מה, אם התבשיל פה מוכן. רגע, בוא'נה, זה איפה- תופס איפה כל המלח? הצילום הזה? איפה המלח? סגי, זה תופס כל 2 דקות צילום האלה? תופס. שלא יתמוטט הפלאפון. תסביר לנו אבל מה אתה עושה, כפית קדושה של מה? כפית קדושה של מלח. יפה, עכשיו תערבב עכשיו הכל. מערבבים הכל. אני פה זה למה ותדליק את הגז בזמנך הפנוי. וואו, שירן. מה? אני חושב ש... שמתי לב. הנה, זה אדום רצח. תוסיף, כן, כבר תמלא פפריקה. אמרת לי כפית. כפית, לא כפית קדושה, אבל לא משנה, שים מים. עוד מים? שים. כמה זמן יש לנו, משה? יש לכם עוד 7 דקות. 7 דקות, סגי. קדימה, תוציא את זה מהתנור כבר. עוד כוס. רגע, מה המנה שאתם מכינים לנו היום? אני לא עוד לא... חזה עוף ברוטב רביולי. ולא תפפריקה אדומה. שירן, תגור את זה. נו, כן, מה השאגה, ותדליק את הגז השני. אוי למה הלכת ממני. איזה, את זה? וואו, עוד פעם, זמר המטבחים עכשיו יש לי פה. שם מצד שמה, זה. כן. תדליק אותו. תדליק פה זה, זה יהיה נוח. תוסיף עוד טיפה שמן ותתחיל להניח אותם. כמובן מזמן שנחכה הסוסת של לשטוף כלים. עושה את השמן? סתכל, זה מתחמם קצת הרבה. הייתי אומר אפילו תפזר אותי פה פירורים ככה. מה עם איזה איתור? איך אתה מגיש את המנה? באיזה, נו?
אני אחרי זה נקצוץ בצל ירוק. כי שתיל? נראה לי שהטלפון שלי יקרוס בגלל זה.